שלום כבוד הרב, מה שלומך? תודה, השם שמור אתכם, תודה, תודה. מדבר יוסף. התבקשתי לעלות השידור, לספר שתי סיפורי ניסים, לחזק את הרב. קודם כל, הרב, רציתי לספר שאני הכרתי את הרב באוסטרליה דווקא. הרב בטח שיזכר בסיפור שלי. כן, כן, זוכר טוב. שתי בחורים הגיעו לאוסטרליה והביאו לי את הספר בגן האמונה. ושם דווקא הכרתי את הרב וקיבלתי דיסקים דווקא שם. והתחזקתי שם והכרתי את הרב ארו שם, ושתי התלמידים חזרו לארץ, זה אבנר אסה היה גרב, אתה זוכר אותם בטח? כן, כן. והגעתי לארץ וגילו לי את המחלה, הרב זוכר בטח. והתחזקתי באמונה וברוך השם עברתי את המחלה כלא הייתה, באמת. וזה לא עיקר הסיפור, עכשיו הסיפור הוא כזה. בגלל המחלה שהייתה לי, אז סוג הטיפול שעברתי פגע בי ביכולת בפוריות. ואותו רופא שאמר לי שאני לא אוכל להביא ילדים, אז נזכרתי במה שהרב אמר. והלכתי עם זה כאילו לא קרה כלום. אבל באמת פעמיים הלכתי בלי תפילה, וזה לא הצליח. והפעם השלישית היה בדיוק ערב לג בעומר לפני, ואמרתי, נזכרתי ברב, נזכרתי בכל הדברים, ואמרתי מה אני הולך לדבר הזה, ויש מחר וזה ערב לג בעומר, ועמדתי מול הניר של רבי שמעון, והתפללתי, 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 ובאמת הלכתי עם כל התפילה של התודה והודיה, ובאמת זה צלח, וברוך השם, נולדה לי ילדה, ואחר כך, אחרי שנה ושבעה חודשים, נולדו לי גם זוג תאומות. שתבח, וזה הכל בזכות התודה של הרב, וזה הסיפור שרציתי לספר. תודה, תודה, זה משמח, זה כל פעם... הרב, אתה זוכר אותנו, נכון? ודאי, ודאי, ודאי. מהשיעור מחולון שהייתי מגיע. כן, ברור, מה, זה סיפור אחד, אוסטרליה. אני חושב שמגיע ליוסי מחיאות כפיים, מכל הצוות כאן באולפן, מגיע ליוסי מחיאות כפיים. יוסי המתוק שלנו. אני יכול גם לחזק את הרב בעוד סיפור של תודה והודיה. כן. חדש, חדש, ממש חדש. נתקלתי באיזושהי בעיה של פרנסה. וממש בשיא התמימות עשיתי תפילה של הודיה והתפללתי לשם שיחלץ אותי. ובאמת, בניסי ניסים, אני לא רוצה לעלות פה בזמן ולעשות את אורח הציבור, אבל ניסי ניסים, השם שידר לי פרנסה בקלי קלות ובתקופה כזאת קשה, השם הוכיח שהוא שומע תפילת כל פה, ומי שהולך איתו עם התודה והודיה ומשבח אותו, גם שקשה, ורואה את הקף זכות ונזכר בדברים הטובים, כמו שרבי נתן אומר בדקותי הלכות, תמיד לזכור את כל הטובות שהשם עשה איתך, ולהודות לו על הכל, והשם בסופו של דבר מסדר את הכל. והרב ארוש, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך אהבת נפש. תודה, תודה, תודה. אתה לא יודע איך אני אוהב אותך, כבוד הרב, אתה בשבילי, אתה יודע, אני תלמיד של הרב עודד מור יהודה. כן, כן. אנחנו אוהבים אותך, ואתה חזק. יוסי, יוסי, אל תיקח לי אותו, יוסי. הוא יודע על מי אני מדבר, הרב עודד מור יהודה, הוא יודע בדיוק. ודאי, ודאי, עודד משדר פה בערוץ, מה? אה, באמת? איזה שאלה, שאני כבר. חזקתי אפילו, וגם אני הולך לשיעורים של חכם פינטו עכשיו, אני מאוד אוהב את הרב, הרב. הרב שלום ארוש הוא בשבילי הוא קודש קודשים, אני באמת אוהב אותו. הדדי, הדדי, הדדי. אז הרב, רציתי להגיד לך תודה רבה על הכל, תודה שעלית, זה מחזק מאוד, כולם אוהבים אותך, כבוד הרב. זה מחזק מאוד, תודה. עוד פעם המאזינים, תתחזקו בתודה, תתחזקו בתודה. כל רגע שומעים עוד סיפור ועוד סיפור ועוד סיפור. אין, רק לחזק באמונה ולהגיד תודה לשם, וכמו שאמרנו, אתה יתבטלו כל הצלות ויבוא משיח, אמן. יוסי, אולי תגיד לנו, תמצא לנו איזושהי עצה, איך מדביקים את כל עם ישראל, לא בקורולה, מדביקים אותם במחלה שלך? תראה, אני אגיד לך את האמת, אני עם כבוד הרב פה 13 שנה, אני עוקב אחריו, אני אוהב אותו ו... אז צריך להדביק את כולם, צריך להדביק את כולם! אני אגיד לך, קודם כל צריך לדעת, ולדעת שהרב שלום ארוש כל כולו מחובר לצדיק האמת, לרבי נחמן ברסלב, הוא נותן לנו את העצות הכי טובות, מבאר לנו את העצות הכי נכונות לדור הזה, לדעת ולהבין את זה, שהרב שלום ארוש הוא... יחיד ומיוחד בדור הזה שיודע לבאר את דברי רבנו, כיפשו אותם לעם כמונו, ולדעת שאם בן אדם מתחבר לתפילה שלו
והוא יודע לעשות הכרת הטוב לבורא, ולהיזכר בכל הדברים הטובים שבורא עולם עשה לך ולהודות עליהם, אתה מעורר עליך חסדים בשמיים, ואומרים, אם הוא אמר תודה על זה, בוא נראה אם הוא יגיד גם תודה על הדבר הזה, שאנחנו עכשיו כאילו נסדר לו, ואז אתה מאתגר את השמיים, מה שנקרא, אתה יודע. השתבח שמולד, אך אינשאללה שכולם ידבקו ממך, ואין לנו עוד אלפים כמוך בישראל. אני באמת אוהב אותך, אהבת נפש, הרב שלום, אני באמת אוהב אותך, אתה לא יודע כמה אני אוהב אותך, אני מאחל את כל המתתים שיש לי לך, אני באמת אוהב אותך, כבוד הרב. תודה, תודה. דרישת שלום ממני, מהרבודד מכולם. יישר כוח גדול, תודה רבה לך. שלום, הזדה לכולם. תודה למאזין.